אני סובל מכאב ראש. מה עליי לעשות? דבר ראשון, מומלץ להרבות בשתייה. חשוב לשמור על טמפרטורה נמוכה יחסית של החדר, לכן הדלקתי מזגן. יש עוד דבר שעשיתי שהוא מיוחד. רציתי לשתף אתכם. תראו, רגע. ירום, רגע. רוצה שיראו לי. אוקיי, תראו מה עשיתי. יש, נכון, יש את הדברים האלה ששמים פה בטיסות, כאילו. כאילו, אז יש לי כזה. אתם רואים, תליתי את זה פה. מה שעשיתי, שטפתי את זה במים קרים. רגע, שנייה, אני רוצה לקבל שלא יפול לי המצלמה. רואים הדבר הזה? שטפתי אותו במים קרים, הוא עכשיו ספוג מים קרים, ותליתי אותו פה ליבוש. מכל גן, אוי שיט, המצלמה, אוי. מקודם אני שכבתי לי לנוח, שמתי את זה ככה, הורדתי משקפיים, שמתי את זה כשזה קר ורטוב, והיה כזה תענוג. למטה היו מכוניות שהרישו לי, אז לקחתי ככה, עדיין שאני מנהל עצומות וזה, שלחתי את היד הצידה, לקחתי טישו, מתוך שינה כבר, גלגלתי, תקעתי באוזן ככה, לקחתי עוד טישו, תקעתי פה, ואז אני שוכב לי ככה. זה היה טוב. עבר לי הכאב ראש. שכבתי 8 דקות, בדקתי, רציתי לראות כמה זמן אני עושה את זה, כאילו 8 דקות, וזה הספיק לי, ועכשיו כאילו, בוא נגיד שאני עדיין מרגיש שאריות של כאב ראש, אבל אני, אין מה להשוות, כאילו, השמונה דקות האלה הצילו אותי. תנסו את זה בבית.